ישנה התעוררות בשנים האחרונות לתפילות ראש חודש בכל המועד ואף בסליחות עם כלי נגינה. הדבר מעודד על ידי תלמידי חכמים כגון וכולו. האם הדבר טוב או שזה גורם רע חס וחלילה? 2. איך רבנים מתירים את זה אם זה רע? נתחיל בשאלה השנייה, שהיא שאלה כוללת. איך אביי מתיר דבר שרבה עושה, ורבה חושב שזה רע, ורבה מחזיר לו? איך רבה מתיר דבר שאביי חושב שזה רע? אמנם זה עצה טובה, שאם רב אחד אומר משהו, כל הרבנים אסור לחלוק עליו, זה יחסוך המון משניות, המון גמרות, המון ראשונים, המון אחרונים, ולא נצטרך כל כך הרבה שנים ללמוד בישיבה. אבל לפעמים יש מחלוקות. אחד חושב שמה שהשני אומר זה רע, והשני חושב מה שהאומר הראשון זה רע. אבל זה מחלוקת. אנחנו לא צריכים להתערב בזה. כמובן, מותר לנו לשאול מה הסברה של זה ומה הסברה של זה. ברור, ברור. אבל לא לומר אם זה רע, למה הוא מתיר. הוא מעשה בבעל שם טוב. זה מובא בספר כתר שם טוב. סיפורי בבעל שם טוב. היה לו מתנגד חריף שקראו לו רבי נחמן מהורודנקה, שמהבוקר עד הערב דיבר נגד הבעל שם טוב. יום אחד הוא שמע תלמידים שלו שמדברים נגד הבעל שם טוב. אמר להם, תגידו, נפלתם לראש? ככה אתם מדברים על אדם קדוש? אמרו לו, אבל ככה הרב מדבר. אמר, מה שמותר לי לדבר אסור לכם לדבר. וסיפר סיפור על שני האומנים של המלך שהיו צריכים לעשות כתר למלך. עבדו 20 שנה, בסוף רק נשאר לקבוע את היהלום שבכתר. זה אומר בחור, זה אומר בחור. אתה לא מבין, אני לא מבין, אתה לא מבין. אתה אומר שטויות, אתה טיפש, לא ישנת הלילה, והתחילו לצעוק אחד על השני. אדם ברחוב הסתכל למשחק פינג פונג או טניס, החליט להתערב, ואמר לאחד מהשניים, נכון, אתה טיפש. אמר לשני, אפשר לדעת מה אתה מתערב? אתה יודע בכלל מה זה היהלום של הכתר? אתה יודע בכלל מה זה כתר? אתה נקפת אצבע לבנות את הכתר? אתה כבר פעם ראית את המלך? טיפש. לכן אנא, לא להכניס את הראש בין הרים גדולים, אלא אם כן אדם רוצה למות צעיר כי קשה לו בחיים, הוא לא מעז להתאבד, אז הוא יכול ככה למות צעיר. לפעמים יש מחלוקות בין רבנים. זה התחיל אחרי משה רבינו. משה רבינו, אין מחלוקת. אחד ניסה, האדמה בלעה אותו, אחרי שהאדמה בלעה אותו, הוא הפסיק מחלוקת. לגבי השאלה הראשונה, האם צריך לנגן או לא לנגן? כל הדורות לא ניגנו. מה, לא הייתה להם חלילית, או גיטרה, או תוף, או פסנתר, או לא יודע מה. היה להם נבל, נבל בכינור, היה להם. הם לא ניגנו. אז מה? הם החליטו
שלא. למה החליטו שלא? כנראה סברו שתפילה צריך פחד ורעדה וחרדת קודש נוראה. אדם מתפלל, אומר השולחן ערוך, הוא כמו עומד מול השכינה. אז זה לא מתאים לנגן. אז איך ניגנו בבית המקדש? תשובה, אתה עוד לא בבית המקדש. כשתהיה בבית המקדש, תשאל. נקווה שלא תדליק אש בשבת, כי בבית המקדש הדליקו אש בשבת. ולא תשחט בהמות בשבת, כי בין המקדש. פה זה לא בית המקדש. בית המקדש, יש דינים אחרים. סברו שזה לא חרדת קודש, פחד ורעדה. ולכן אנחנו לא יותר צדיקים מהם. אה, שכחתי. מי התחיל לנגן בבית הכנסת? הרפורמים. כי הנוצרים ניגנו בבית הכנסת, בבית הכנסייה. זה נורא מרגש, מגניב, מלהיב, משדיד. במיוחד שהנוצרים יש להם עוגב, 50 מטר גובה. אז כדי שיהודים לא ילכו לנוצרים, שמו עוגב בבית הכנסת, כולל בשבת. נגן שבת על ידי גוי שמנגן. שבות דשבות במקום מצווה. נגן אסור מדרבנן, גוי אסור מדרבנן, שבות דשבות. היו למדנים אלה, אל תדאגו. גם החתם סופר היה למדן, מוכיח שאסור. אז זה לגבי שבת. ואני זוכר פעם, הלכתי להתפלל בבית הכנסת של הרב הראשי שעיר הקודש פריס, אשר בארץ הקודש צרפת, וככה חושבים היהודים שם, כי הייתי צריך להגיע, לא זוכר מה, איזה בר מצווה, וניגנו באורגן בשבת. טוב, לא אמרתי כלום. גם הייתה מקהלה. אמן. לא ידעתי, בטעות עניתי אמן, הסתכלו עליי. לא ידעתי שאסור לומר אמן. רק המקהלה. מקהלה של גויים. אז של גויים וגויות. והי היום, אחרי שעליתי ארצה, שבני עקיבא פרצו לבית הכנסת הראשי ואמרו, לא נצא מפה עד שתוציאו את האורגן. חצופים אלה, זה צעירים, בני עקיבא. אבל הוציאו את האורגן, את הלא אורגן, את האוגן, מבית הכנסת הראשי. הקיצור, הדורות הקודמים לא ניגנו. עוד לא צריכים לנגן. צריך חרדת קודש. אנשים אומרים, אבל זה חוויה. אני לא נגד חוויות. לך לטייל ביער, זה חוויה יותר גדולה. יש בארץ ישראל יערות כל כך יפים. תטייל שם. תפילה זה לא חוויה. תפילה זה עבודת השם. אבל אם מנגנים, זה עוזר לכוונה. הנה נכון. בדקת? בדקת שאם מנגנים, אדם חושב על המילים יותר אם לא מנגנים? הפוך. אם לא מנגנים, הוא צריך לחשוב על המילים. אם מנגנים, הוא נהנה מהמנגינה. כמו שנאמר אליי, על ידי בני הקטן, האם מישהו פעם במניין ששרים, שרים, שרים, שאל אותך מה פירוש 40 שנה קוט בדור? 40 שנה כעסתי בדור.
ואומר, עם תוהה לבבהם, והם לא ידעו דרכי. אמרתי באפי, בכעסי, אם יבואו אל מנוחתי. זה שרים? מישהו שאל אותך? לא. סימן שאף אחד לא התפלל בכוונה כל השנים. לא חשב על המילים. לא צריך מילים. הרי שרים. מילים מיותרות. אפשר אפילו לשיר בלי מילים. איי, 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 איי. איי, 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 איי. וכן הלאה. זה ודאי שרים בכוונה. כי יש מנגינה. איי, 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 איי. הבנו את העיקר. בית כנסת זה לא קונצרט. בית כנסת זה לא מקהלה. בית כנסת זה פחד ורעדה. האדמו"ר מרימנו היה נולד חולה. לא יודע אם חצי משותק, גם לא גדל, היה קטן. שכב כל היום במיטה. לא חלקו. על התפילה, הלך, הלך, לקחו אותו. הלבישו אותו מעיל פרוות ארנבות. כנראה זה מחמם מאוד. לקחו אותו על איזה אלונקה. הביא אותו לבית הכנסת, האדמו"ר. שמו אותו בכיסא גבוה. התפלל 18 בכוונה. כל פעם התעלף מרוב כוונה ונפל. שמים באלונקה, נראים בחזרה. אז אנחנו לא בדרגת רבי נחמן בן מרים מנות להתעלף כל פעם בתפילה. אבל כמה שאפשר. לא להפוך את התפילה לקונצרט או לקרקס או לא יודע מה, דברים כאלה. זה פחד ורעדה, תפילה. אדם עומד מול ריבונו של עולם. זה כתוב בשולחן ערוך, שבשבת שרים זמירות. הוא מתכוון שם זמירות בתפילה. לא זמירות ברוחה, זמירות ברוחה. בסדר גמור. אז הוא אומר שרים זמירות בתפילה. בשבת. אז זה בסדר. לשיר, אבל לא לשכוח את העיקר. העיקר זה המילים, במנגינה זה כדי לעזור. בתקווה שזה עוזר. אבל אם מתחילים לנגן, גמרנו. כן? אותם במנגינה? זה הסיפור שסיפרתי בשם בני. אתה מסכים עם בני, הודיע לו. אבל זה כבר נהגו. אבל גם זה לא להגזים. ולהפוך את התפילה למקהלת בני עקיבא. או עזר. סוכי דזירה, יש לתור הזמר. יש לזמר. אז אני שמעתי כמה פעמים שאנחנו מנסים את זה. מזמר, מזמר זה לא חייב להיות טינורוסי או כאדם הקרוזו. מזמר הכוונה כמו שהספרדים מתפללים בניגון. צריך פסוקי דזמרה זו לזמר. אז יש ניגון עדין שמלווה את התפילה. את פסוקי דזמרה עוד הרבה תפילות, אבל לא נתחיל לשיר. אם זה קירוב רחוקים, זה שאלה אחרת. בסדר, זה יכול להיות. אבל אנחנו מדברים על אנשים רגילים, שהם לא רחוקים. בקירוב רחוקים אפשר תפילה מקוצרת לעשירית, מעולה, אפשר לחלק סוכריות. מעולה, אפשר באמצע הרצאה מצחיקה, מעולה, יבאים. אבל אנחנו לא רחוקים, אנחנו אנשים ירי שמיים. לא רחוקים,
דינה. כן? אתה מקשה קושיה טובה. אז אמרתי, אז מעכשיו אתה תדליק אש בשבת? הרי צריך להיות שם יותר מורה מקדש. ומדליקים אש. קל וחומר, אני. ולהקריב ולשחוט בהמה. בהמה, בית המקדש זה עולם אחר. לא לומדים מבית המקדש. הרי כל הדורות, אמרתי, לא היה להם גיטרה. לא ידעו לנגן. ולא ניגנו בתפילה. גם כשניגנו בבית המקדש, לא ניגנו בתפילה. בית המקדש זה מיוחד. הרי התפללו בזמן בית המקדש. לא קראו קריאת שמה, לא. מתי שהתפללו? אפילו בבית המקדש עצמו היה חדר קטן. להתפלל בשביל הכהנים שבדיוק, או הלוויים. אתה שואל האם לתפילה צריך קידוש ידיים ורגליים. נכון, יש דברים שלומדים את המקדש, להיות נקי. נכון, בית המקדש זה להיות נקי, בתפילה צריך להיות נקי. צריך לרחוץ ידיים, רגליים ופנים. פנים הם נקיות. לא מדבר אדם עובד במכרה פחם. פנים נקיות. ידיים לא, עסקניות. רגליים יש גרביים. אם אין גרביים, שאלה טובה. שישיבות תיכוניות, שחרית בלי גרביים, מנחה עם גרביים. כי בלילה הוא לא התלכלך. ביום שיחק כדורגל, רץ פה, רץ שם. אבק על הרגליים. אל תתחילו עכשיו ללכות שהרגליים. בסדר, עשה. יש דברים אפשר ללמוד. אבל העובדה שלא למדו לנגן. פה יש סברה. יש גם מורה מקדש. מורה מקדש? מורה מקדש מעט. מורה. האם בעלם? האם? בעלם. הוא שאל על הלל. זאת הייתה השאלה. שאלה? יש לה התעוררות בשנים האחרונות לתפילת ראש חודש וכל המועד ובסליחות נגן. נכון, לא כתוב פה הלל, אבל... כן. לנגן סיימן תפילה, התוועדות אתה יכול. כמובן, כשאומרים פסוק, צריך לומר בחרדת קודש פסוק. זה פסוק, זה לא סתם. מסכת סנהדרין, דף שכחתי, שאני גם במשנה ברורה חלק ו', גמרא, כל האומר, כל השאר, פסוק של שיר השירים, התורה חוגרת שק. אתה שר פסוק של שיר השירים? שיר השירים צריך חרדת קודש. ואתה שר. בוא, סימן, תו, קוף, סמך, משנה, ברורה. מה זה ההוצאה הזאת? בח, נשים. כתב המהר"ל שלא כדין הוא שמשוררים במשתה אותך השם כן ייתן וכי היא גוונה לשמחת מרירות משתה את שמחת מרירות כי אז התורה חוגרת שק ואומרת עשאוני בניך כמין זמר סנהדרין קופה אך בבית הכנסת לרגלים מצווה לזמר ועל כן מסיק כמגן אברהם ולא שרי בשבת לזמר אלא אותן שירים שנתקנו על הסעודה אבל פיוטים אחרים אסור מכירים גם פיוטים אחרים
אז אתה רואה, כששרים פסוק, הגמרא עשרה. אבל, כי התורה אומרת, מה, זה זמר? אבל, טוב, בית הכנסת, גם זמירות, חרדת קודש. ששרים זמירות בשבת, פסוקים, או דברי קדושה, כל זה דברי קדושה. יריבון עולם, בול מיה, וכן הלאה. צריך ברצינות, ולא בדיחות. בישיבה יש תלמידים שמחמירים לא לשיר זמירות, ולדבר בקולי קולות, ואז אלה ששרים לא שומעים מה שהם שרים, בגלל הדיבורים, והם לא עוברים על דברי הגמרא. זאת הסיבה שמדברים בקולי קולות בזמן הזמירות. מישהו חושב סיבה אחרת? מה אתה? זה איזה דן לקף חובה. אבל גם אז צריך להיות רציני, כי זה פסוקים על דברי תורה, וזמרו לך שירים ורחשים בירושלים קרתא דשופריא. אז לא אמרנו שצריך לרעוד מפחד, אבל רציני. אתה רוצה להשתולל בשירים, אין בעיה. האוטו שלנו גדול וירוק, האוטו שלנו עושה רחוק. אתה רוצה להשתולל עם פסוקים? מה זה צריך להיות? פסוק זה קדוש. זה טעות. טוב, גם מה אני פה יש לך? מה? לא, לא. אוטו. אוטו של גדול וירוק. אגב, יש גם בזה משמעות. זה האוטו של תנובה. חקלאות ישראלית. מביא ביצים וחלב. אבל זה לא קודש. זה כן, זה התוכן. זה מצווה. אדם, חול זה מותר. אבל לחלל את הקודש זה אסור. כן, עוד שאלות? תפסיק להמציא שאלות, כן? בבית הכנסת שישי בצרפת, אז? מה קרה? מה קרה? יוצאת ישר. בגלל זה נגנו. ואתה חושב שילד בן 12 אני אצא מיד ממשל מישהו? הייתי צריך להיות שם בגלל איזה בר מצווה או משהו. אני אחראי על בית הכנסת הגדול? מה, אני מבני עקיבא? כן, אבל זה אחר כך צברו אומץ וגם היותר מבוגר. כן. יש אבל ניגונים שנכנסו לתפילות דברים נוראים, לכאורה זה לא בסדר כל הניגונים? לא, זה בסדר, אבל צריך ברצינות ולחשוב על המילים. לא, אין בזה מילים, יש ניגונים. מה שאמרתי, לא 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 לא. כבר הקשו על זה הרבה קושיות, אבל כך נהגו החסידים. אז הם נהגו הרבה, כולל אדמו"רים, לשיר, אז אפשר. אבל בזה, זה לא שהוא שר פסוק בלי חרדת קודש, הוא רק שר לה לה לה. אז מה אתה רוצה ממנו? או איי איי איי, לספרדים איי איי איי, לאשכנזים אוי אוי אוי. אלא מה, באמצע התפילה הוא שר? כבר נהגו, זה לא שעות לשיר אוי אוי אוי, זה חיבור. המנגינה, צריך להתאים את המילים, את המנגינה למילים, ולא המילים למנגינה. אבל לפעמים זה לא הולך, אז עושים חזרות. אסור לעשות חזרות. אלא, אבל זה לא מתאים, אז ממלאים עם אוי אוי אוי, לא לא לא. זה אפשר. כן. אז מה הבעיה? כבר נהגו לשיר לה לה לה. וזה מה אתה עושה? לא נחלוק על הרבותינו הגדולים. אבל פה זה משהו אחר לגמרי. פה זה דבר שצריך להביא
לא, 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 רבות, לדין תורה, כן, הדיין, דין תורה. מה? מה שכן נגעו לשיר פה, אדון עולם. כן. אני רוצה להרגיש את זה מנגינת יום חול. זה אדון עולם ומנגינה של אוטו שלנו. אם אפשר, באוטו שלנו. אפשר. המנגינות של הספרדים בצפון אפריקה זה מנגינות של ברברי. ברברי זה סוג של ערבים. ימש. זה מנגינות של ברברי. המנגינות חזנות של היהודים במרכז אירופה זה שטראוס. המנגינות של החסידים ברוסיה פולניה זה של קוזאקים. של נוצרים בבית בכנסייה זה אסור לקחת משם. אבל בי שיש אחד מהגדולים שהתיר וכולם צעקו עליו הרגו אותו. הוא אמר כי זה מלבב ואנשים רגילים. מותר לקחת מנגינות של גויים ולשים בתפילה, לא של נוצרים. מהר"ם דילונזנו יש לו תשובה על זה. הוא אומר כן, זה פסוק מפורש. שאפשר לקחת מנגינות של ערבים, דכתיב על הערבים שבתוכה תלינו כינורותינו. כמובן זה לא הוכחה שלו, זה מליצה. נוצרים, כי אסור לתת להם מעמד. אבל אם זה מנגינה נוצרית, שאף אחד לא זוכר, אין איסור. פעם שמעתי את הרב אריק, שר במנגינה נוצרית. מה אוסור ישועתי? יש לי עדים, מנגינה כנסייתית. נכון זה נראה כנסייתי כזה? מה אוסור? לא יודע, פעם לא הייתי בכנסייה, אבל כנסייתי. אבל זה נטמע. אף אחד לא יודע, וזה לא הופעה, וזה מנגינה. אבל אפשר לקחת מנגינות של גויים. אבל לא מנגינות של השתוללות ובלגן וכו'. מנגינות כשרות. אם הן לא כשרות, גדולי עולם גירו אותן, סידרו אותן. מה זה כשר? מורה רגשות חיוביים. זה לא כשר, אמרו כשר. טוב. לא, שאלה אחרונה. נכון, אמרתי כרגע. למה? איזה? אז אמרתי לפני שנייה. מנגינה כשרה, שמעוררת רגשות כשרים, ולא רגשות שליליים. מה זה רגשות שליליים? יצרד עריות, יצרד אלימות. טוב, אז מה המסקנה? לא לנגן פה בתפילה, לא להביא מפוחית פה, גם לדפוק על השולחן. אין לזה תוכן. הנה, מה התוכן? לא. מה התוכן? לא. בתקיעת שופר, הבינו, גם לזה אין תוכן. אומר רמב"ם, אבל זה גזירת הכתוב. אבל אנשים דופקים בתפילה, בזמירות, אין לזה תוכן. ויש בשבת בעיה הלכתית קשה, בידוע, משמיע קול, למחוא כפיים, לדפוק על השולחן, לא, כבר נהגו, כבר מכירים בזה, אבל מתחילה לא צריך לדפוק. וגם אין לזה משמעות, אבל זה עושה אווירה. רוצה אווירה, אנחנו נטייל בגולן בין הזמנים. אנחנו אווירה יותר טובה מאשר לדפוק על השולחן. טוב, עד כאן. אוי ובוי, היה ארוך מדי.